הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. נעריה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל אני ככה בהלם מהתמונה של יצחק דהן, שלא ידעתי שמדובר על האיש הזה, שזכיתי לראות אותו בכמה שיעורים שלי, לא פעם אחת. ואולי בפעם אחת הזו שאתם הבאתם, אבל זכיתי לראות אותו עוד פעם ועוד פעם. אז אני באמת, היו לי פה שני נושאים שהכנתי להיום, אבל אני מקווה שהשיעור הזה ישמח אותו ביותר, שנדבר היום על נקודה מאוד חשובה שכותב רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן. וזו נקודה שאני חושב שאם אנחנו נלמד אותה, לא רק על הקוביה הזו, אלא ניקח את הקוביה הזו לכל החיים שלנו בפרט, אז החיים שלנו אירוע אחרת לגמרי. כי כל החיים תלויים בקוביה הזו. ואני מקווה מאוד ומאמין מאוד שיצחק עצמו הוא היה כזה, אני יודע, אני בטוח בזה. כי אם בסוף אנחנו מדברים על זה בהזכרה שלו, ביום שזה 11 חודש שלו, אז ודאי לי שזה מה שהוא היה רוצה שהכי נשתנה. ואני מקווה שאני פוגע בול. כותב רבי נחמן, בליקוטי מוהר"ן, תורה למד ח', כותב רבי נחמן, לפעמים אורו של הצדיק גדול מאוד מאוד. לפעמים הצדיק יש לו אור גדול. לפעמים יש אנשים בעולם שיש להם אור גדול. יש אנשים שיש להם דעת רחבה. יש אנשים שיש להם חוכמה יתרה. אתה פוגש אנשים גאונים. אתה פוגש אנשים צדיקים אמיתיים. אתה פוגש רבנים יודעי דבר, מביני עניין. לפעמים אתה פוגש אדם שהוא בסדר גודל של באמת, יודע את התלמוד הבבלי והירושלמי, ראשונים ואחרונים, בקי בהלכה, הלוך ושוב. אומר רבי נחמן, לפעמים אורו של הצדיק גדול מאוד מאוד. אם רבי נחמן היה רוצה להגיד מאוד, היה אומר מאוד פעם אחת. ולדוע בהלכה שכתוב מאוד מאוד, במה כתוב? היזהרות בנשים וכו'. לא הרבה כתוב מאוד מאוד. רבי נחמן כותב, לפעמים אורו של הצדיק גדול מאוד מאוד. יש פעמים שהאור גדול מאוד מאוד. אומר, עד שאי אפשר להקטן לקבל אורו הגדול של הצדיק. אומר, ואז בא אותו צדיק, בא אותו חכם, בא אותו מבין עניין, ואי אפשר לזה שעומד מולו שהוא קטן בדעת, או שהוא לא מבין עניין, להבין מה הצדיק אומר לו. עכשיו, שכתוב פה הצדיק, זה יכול להיות רב, יכול להיות חבר שלך, יכול להיות אח שלך, יכול להיות אבא שלך, יכול להיות אשתך, יכול להיות הבן שלך, יכול להיות כל דבר בעולם, שאתה יותר גדול ויותר מבין מזה שעומד מולך. זהו. במקרה הזה זה מדובר על הרב והתלמיד, או על רב ועל מי שבא ללמוד בנו תורה או להקשיב לתורה שלו. אבל זה יכול להיות כל אחד בעולם, שבא בן אדם שהוא לא מבין כמו זה שעומד מולו. אומר רבי נחמן, עד שאי אפשר להקטן לקבל אורו הגדול של הצדיק במקומו מחמת ריבוי אור. אני רוצה שתבינו משהו. הנקודה העיקרית של רבי נחמן זה לדעת לגשת אחד לשני.
לדעת להנגיש, לדעת להגיש נכון אחד לשני. הנקודה היקרה בקוביה הזאת בתורה למד חטא של רבנו, זה לדעת שזה שעומד מולך, הוא קטן ממך, בדעת, בהבנה, בגיל, בניסיון. אל תנסה לבוא אליו מלמעלה. אל תנסה לדבר אליו גבוהה, גבוהה. זה שכל יום למדת בכולל, והשתבח שמו לעד, אתה פוסק הדור, או אתה גאון הדור, או אתה בקי הלוך ושוב. אם עומד מולך מישהו שהוא בדרגה שלך, דבר איתו באותה דרגה. אבל אתה מגיע אחרי יום שלם בכולל, לדבר עם אנשים שבכלל באו עכשיו ממועדון, או הולכים אחרי השיעור למועדון. אם אתה תתחיל לדבר איתו, כאילו עומד מולך איזה אברך יקר, או ראש ישיבה, אם דבר איתו בשפה הזאת הוא יברח. למה? אתה בא עם הרבה אור, והוא בא קטן בדעת, ואתה שם עליו עכשיו מלא אור, אתה מסנבר אותו. קחו אדם בחושך. בחושך רואים או לא רואים? לא רואים בחושך. אבל עדיין בחושך יש ראייה שרואים בה משהו. ברור שכן, רואים. בחושך רואים. למרות שיש חושך, הראייה, העין יודעת לראות גם בחושך. תן לחושך טיפת אור, האדם יודע לצאת משם. טיפת אור בחושך, למרות שחשוך, העין שלנו יכולה לראות. אבל אם אני אקח עכשיו לאדם, אני בא לעזור לו. ובחושך, אני שם לו פרוז'קטור. הוא יראה או לא יראה? סנברתי אותו. למה? הוא נמצא בכזה חושך, שאור גדול יסנבר אותו. מה צריך לתת לו? פנס. זה אומר רבי נחמן. אתה צריך לדעת מול מי אתה עומד. האדם הזה בחושך, דבר איתו מתוך החושך. האדם הזה במקום נמוך, תבוא אליו מלמטה. האדם הזה במקום של חסר דעת, תבוא אליו בראש שלו. למה? אתה אמור עכשיו להראות לו דרך החוצה מהמקום שלו. איך תראה לו? עם החוכמה הגדולה שלך? עם הפרוז'קטור שלך? עם החוכמה שלך שאתה יודע לפלפל ואתה יודע להגיד דברים בעל פה? אשריך! אבל זה לא מי שעומד מולך. בחיים, אומר רבי נחמן, אדם צריך לדעת מול מי הוא עומד. ולפי זה שאתה תדע מול מי אתה עומד, לפי זה תדע להאיר לו את האור. כי האנשים היום בעולם שלנו, לצערי, איבדנו דעת. איבדנו את ההבנה. איבדנו לצערי את השכל. אם הפכנו חתונה לדיסקוטק, אם הפכנו חתונה לאירוע הצגת אופנה, אם הפכנו חתונה לבושה וחרפה, אם הפכנו יום קדוש ליום תמה, אם הפכנו את היום הכי מקודש לישראל, שקלה צריכה להיות כמו קלה, והיא נראית כמו קלה דעת, אז הפכנו את היוצרות. עכשיו, אני מסתכל על עצמי, כן, בשיחה של רבי נחמן. אני יושב לפעמים מול קהל צעיר, בחורים צעירים, אם אני אבוא לו בשפה גבוהה, של מה שבבוקר ישבתי, למדתי בישיבה. הוא אחרי שתי דקות הגזמתי, הוא יברח לי מהשיעור. למה? אתה בא לשים לו פרוז'קטור, והוא מבין שפה של חושך. אז כדי להוציא אותו, אומר רבי נחמן, אל תאיר לו בפרוז'קטורים, שים לו פנס. עכשיו אתה אוכל סטייק. ומה זה טעים לך סטייק? ואתה מתפנק על הסטייק אנטריקוט. ויש תינוק לידך ובוכה. מה קרה? מה קרה? אמא שלו יוצאת מהחדר, מה קרה? הוא רעב. בסדר. ומה הוא רוצה לאכול? הוא רעב, מה רוצים רעב? לאכול. ומה הבעיה? קח כפרה לך חתיכה. מה אתה עושה? למה שאני אוכל סטייק והוא לא? זה הבן שלי. נכון, זה הבן שלך. נו, למה שרק אני לא... אני לא כזה, אני גבר. אני מה שיש לו נותן גם לאחרים. אני יודעת שאני כזה, אני לארג'. בסדר, טוב שאתה לארג' כפרה לך. הרגת את הילד. למה? מה הוא צריך? חלב. לא, אבל חלב לא טעים. לא טעים לך. זה הכי טוב לו.
שאתה יודע שיושב מולך, לידך, תינוק, הסטייק שלך לא מתאים לו. מה מתאים לו? חלב. מה, מזה הוא יסבר? כן, אתה... אני אפילו לא אקח את זה טיפה בפה, איכס מגיל, אני אקיד את זה. נכון, כי אתה גדול והוא קטן. ולגדול יש את מה שהגדול צריך, ולקטן יש את מה שהקטן צריך. לכן אדם חכם יודע, לקטן נותנים מה שהקטן צריך לו. אומר רבי נחמן, ככה זה כל דבר בחיים. בעל ואישה, רב ותלמיד, אח ואחים, הורים וילדים, חברים, שותפים, כל דבר בחיים דע לך. אף פעם אל תנסה להביא את הגאונות שלך, את החוכמה שלך מול אדם קטן ממך. תבוא אליו בשפה שלו. בשפה של רבי נחמן זה דע לגשת נכון לבני אדם. כי כל החיים תלויים לא במה שהגשת לו, אלא בצורת הגשה שתגיש לו. תבוא למסעדה עם האוכל הכי טעים, הכי טעים שיש, ותזרוק לו את הצלחת לשולחן, הוא יצא מהמסעדה. למה יצאת? ככה מגישים? מה שתוכל פה אין בשום מקום אחר. הטעם גן עדן. כן, אבל ההגשה גיהנום. טוב, תישאר, תוכל. לא, לא רוצה לאכול. למה? תראית איך הגשת לי? אתה לפעמים יכול לעמוד בתור לאיזה טוסט נקניק. והתור ארוך. ובא אליך המנהל ואומר לך, אחי, סליחה על התור, כפר עליך. אני אשתדל לעשות את זה יותר מהר. אני אשתדל שזה יותר מהר, כדי שתגיע לתור שלך יותר מהר. אני מצטער שאתה צריך לחכות פה כמה דקות ארוכות. בסדר, חיים שלי, סליחה. גם אם הטוסט נקניק לא יהיה טעים, אתה תחכה בתור עוד 20 דקות. כי הייתה לו גישה יפה. אבל כשאתה עומד בתור, ואומר לך, המנהל, שואלים אותך, תגיד לי, מה, כמה זמן זה לוקח פה? תגיד לו, לא מתאים לך, לך. הוא ילך, הוא לא יחזור. לא כי הטוסט נקניק שלך לא טעים. כי אתה לא טעים לו, הגישה שלך לא טעימה לו. אתה צריך להבין עכשיו, זה עומד בתור, מזיע. אתה לא צריך לחשוב עכשיו שהוא יבין אותי, אני עומד פה לדלפק ואני מזיע. אתה צריך לחשוב מה הוא חושב. רבי נחמן מלמד בליקוטי מוהר"ן בתורה ל"ח. לפעמים מורו של הצדיק גדול מאוד מאוד. אתה בא עם הבנות, אתה בא עם שכל. אני אומר לכם את זה, לפעמים אני מסתכל, אני הייתי בשיעור באפולה. ויצא לי איזה ברוך השם, איזה בחור מתוק. אמר לי, דע לך, אני מגיל 13, אני בן 19, אני שש שנים שומע רק אותך. אמרתי לו, אתה יודע צדיק שלי, אמר, אני בא מבית חרדי. אמר, ודע לך שבזכותך אני לא פוגם ולא עושה ולא ולא ולא, ונשארתי שחור לבן. אמרתי לו, חיים שלי, תודה, סימחת אותי. אמר לי, ודע לך שנלחמתי כדי לשמוע אותך. אמרתי לו, למה? אומר, כי ההורים שלי חרדים, לא הסכימו שנשמע אותך. אמרתי, למה? הוא אומר, כי אמרו שהשפה שלך היא שפה נמוכה. אמרתי לו, תראה, אני מבין אותם. אמיתי, כפר עליך, אני מבין אותם. אומר לי, לא, רבנו, אבל זה לא נכון, אני מתחבר רק אליך. אמרתי לו, נכון, אתה מתחבר רק אליי, אבל בדעת של ההורים שלך, שאתה תלמיד חכם גדול. ואתה בחור ישיבה קטנה, גדולה. ובחור של ישיבה קטנה גדולה, צריך לשמוע מישהו שמדבר לישיבה קטנה גדולה. ובאמת, הם צודקים. השפה שלי היא שפה קצת, אני צחוקים, ואני מדבר, ואני צזה. השפה שלי שונה. אמרתי, אבל אתה צריך להסביר להורים שלך שמי שיושב בשיעורים שלי זה לא בחור ישיבה קטנה. אני דורש את הבחורי ישיבה קטנה. וכשאני דורש מול בחורי ישיבה קטנה, אני דורש את הבחורי ישיבה קטנה. וכשאני יושב מול בחורי ישיבה גדולה, אני דורש את הבחורי ישיבה גדולה. וכשאני דורש את הילדים קטנים בגיל 6, 7, 8, אני דורש בשפה של ילדים. למה? כי רבי נחמן לימד אותי שזה שאני רוצה לדבר על נושא מסוים, אשראי, רק הנושא לא כל כך יהיה חשוב כמו איך שאתה תנגיש לו את הנושא. כי אני יכול לדבר איתך עכשיו על דברים גבוהים, ולדבר איתך דברים ענקיים, אבל אתה לא תבין מה אני רוצה ממך. כי החוכמה היא לדעת איך להגיש את מה שאתה רוצה להגיש. לכן אומר רבי נחמן, על כן מוכרח הגדול להוריד ולהכניע עצמו אצל הקטן וללכת אליו.
עכשיו אתה יודע, יש כמה חבר'ה בבר. מה, מכורים לאלכוהול, סמים. ואתה רוצה שהם ייצאו מאלכוהול וסמים. הרי מה יש בבר בפאבים? זנות, אלכוהול, סמים. נכון. אז מה צריך לעשות? לפי רבי נחמן, מי שלא מבין נכון, מה צריך לעשות? ללכת לבר, ללכת לפאב, ולהוציא אותם משם. לא, אומר רבי נחמן, לא. אומר, על כן מוכרח הגדול להוריד ולהכניע עצמו אצל הקטן וללכת אליו, כדי שעל ידי זה יתמעט האור קצת, כדי שיוכל הקטן לקבלו. וזה בחינת במקום גדולתו, שם אנו מוצאין אנ ותענותו. יש כאלה רצו לפרש, שאני רוצה להציל את האחים שלי, אז אני אכל לבר אליהם. אני ארקוד איתם, אני ככה אדבר איתם ככה, אני אשים להם באוזן, אני אזמר להם, אחי שומע בול שיעור תורה. לא, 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 לא. רבי נחמן אומר, תקטין את עצמך, תוריד מעצמך, במה? בזה שאתה בא אליהם לשיעור, לבית, לבית כנסת, ואתה דבר איתם בשפה נמוכה, בשפה של רחוב, בשפה שהוא מבין בה, ומהשפה שהוא מבין בה, אתה תרים אותו. אדם רוצה להרים משהו מהרצפה, לא יוצא מהרצפה. הוא יכול להרים על ידי שהוא יעשה את זה מעל? מה הוא צריך? להתכופף ומה לשים? לגרד את זה. מאיפה מגרדים? מלמעלה? מלמטה. מביאים סכין טפטים, שפחטל, אני יודע, מגרדים את זה מלמטה. למה? כי כל החוכמה היא מלבוא מלמטה לאנשים. כל החיים, רבותיי, נערי האהובים שלי זה גישה. כל החיים, נערי האהובים שלי זה רק גישה. אם גבר ידע לבוא בגישה טובה לאשתו, אם אישה תדע לגשת נכון לבעלה, אם אבא ידע לגשת נכון לבן שלו, אתה מציל חיים שלמים. אלה שלך עכשיו עשה טעות. אבל הוא בן 18. הוא כבר יש לו רישיון, הוא ילד גדול. בסדר, הוא בן 18, בן כמה אתה? אני 50, מה זה משנה? לא התנהגתי ככה בגיל שלו. נו, ו? לא, אני רוצה לחנך אותו. ככה לא מחנכים. אז איך? תשמע מה אמרת לו. אמרת לו, תתבייש לך, אתה ילד מפגר, אתה מתנהג כמו מטומטם, כמו תינוק, אין לך שכל. נו, מה, זה לא נכון? אין לו שכל. לא, זה לא נכון. אז מה, איך להגיד לו? כזה חכם כמוך, איך לא מתאים לך לעשות את זה? אתה כזה ילד חכם. אם היו אומרים לי אלף פעם שאתה עשית את זה, הייתי לא מאמין. כי איך אתה, מה, לא כזה? איך עשית את זה? לא מתאים לך. אתה חכם! זה גישה. תראה מה זה. אתה מראה לו שהוא עשה לו בסדר, אתה רוצה שהוא יעשה לו בסדר, רק מה ההבדל באיך הגשת לו את הלא בסדר שלו? יכולת להגיש לו בזה שהשפלת אותו, כי אתה גדול, יש לך אור גדול, והוא קטנצ'יק, ואתה זלזלת בו והשפלת אותו, ובמקום שהוא יבין שהוא עשה לו בסדר, הוא שונא אותך עוד יותר, הוא לא יקבל ממך, הוא ימשיך לעשות אותו דבר, הוא יעשה לך דווקא, אתה גם תאבד אותו, הוא יסנה אותך, הוא יסלוד ממך, הוא יברח ממך, הוא יסבול ממך, הוא יאבד לך. מה היית צריך לעשות? ללכת בגישה שונה. לרדת אליו לראש שלו, לדבר איתו כאילו אתה קטן ולהגיד לו, אחי, לא מתאים לך. איך לא מתאים לך? כזה חכם כמוך. אני מחזיק ממך שאתה אחרון שהיית עושה את הטעות הזאת. לא מתאים לך! ואז מה יונה לך? אתה צודק, לא מתאים לי, אבא. לא דחסתי את זה, אבא. האמת, לא דחסתי את זה. איך מסיק עם תוצאה אחרת? גישה שונה. איך מוציאים אדם מהחושך שלו? לא עם פרוז'קטורים. נותנים לו פנס. איך מאכילים אדם קטן? נותנים לו דברים רכים, חלב. תיתן לו סטייק, הוא יחנק, הוא ימות. נו, אז מה אם זה טעים לך? לכן, אומר רבי נחמן, כל העניין בעולם זה גישה.
לכן אמרו חז"ל, תמיד תהה שמאל דוחה וימין מקרבת. אתה רוצה לחנך? צריך לחנך. תעשה את זה עם יד החלשה. לעשות את זה עם שמאל? לא עם שמאל, צדיק שלי. תעשה את זה חלש. הצד החלש של האדם זה צד שמאל. תעשה את זה חלש. אבל מגיע לו עונש, נכון, תעניש אותו, אבל חלש. דקה, שתיים, שלוש, ארבע, די. למה? תהיה שמאל דוחה. שאתה רוצה לדחות את הילד? אתה רוצה להניש את הילד? אתה רוצה קצת למרר לו? אתה רוצה קצת לחנך אותו, להניש אותו? צריך. לא אמרו שלא צריך. תמיד תדע, תהה שמאל דוחה. שאתה רוצה לדחות מישהו, תעשה את זה חלש. למה? תשאיר אותו קרוב אליך. לך, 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 לך. אבל ימין מקרבת. שאתה מחבק אותו, תעשה את זה חזק. כי יד ימין, צד ימין זה צד חזק. שאתה רוצה להגיד לו בוא, תחבק אותו חיבוק שאתה לא עוזב אותו. אתה לא מרפא ממנו. לכן בחינוך וגם בשלום בית ובכל דבר ודבר, בכל זוגיות, בכל שותפות ואחים, אתה רוצה לקוס על אח שלך, מותר לך לקוס. מותר לך להסביר לו. מותר לך, אבל גם שאתה אומר לו משהו שקצת דוחה אותו, או קצת מרגיז אותו, או קצת מרגיש שאתה מעניש אותו, תעשה את זה בשמאל. תעשה את זה בגישה נכונה. למה? כדי שמיד תוכל לחבק אותו. והחיבוק יהיה חזק. להגיד לבן שלך כמה אתה סתום. אני שמעתי על אמא שאמרה לילדים שלה, אני מצטערת שהולדתי אתכם, ואני מצטערת שלא התחתנתי עם מישהו אחר. אני בטוחה שהיו יוצאים לילדים הרבה יותר חכמים, טובים וצדיקים. והילד הזה, אחרי שיעור שלי שדיברתי על חינוך ההורים, יצא להחוצה וסיפר לי את זה בדמעות. רבנו, בדמעות. אמרתי לו, חיים שלי, עזוב. אומר לי, הרב, אם הייתה אומרת לי, ציפיתי ממך ליותר ואתה יכול יותר, הרב, הייתי עושה יותר. אם היא הייתה אומרת לי, לא משנה מה קרה בחיים, אני שמחה שהשם נתן לי אתכם. הרב, הייתי היום, הייתי אחרת. זאת אמא שלי. אני לא יכול לשכוח שהיא ככה דחתה אותי. אמרתי, והיא הצטערה? אומר, לא. וגם שהיא קצת ככה הצטערה, אז היא אמרה לי, טוב, זה מה, כאילו, הכל בסדר, יהיה בסדר. אולי יום אחד יתעוררו. אתה יודע מה היא עשתה? תהה ימין דוחה ושמאל מקרבת. היא דחתה את הילד בכל הכוח, היא עשתה שהילד יכעס, ישנה אותה ויצלוד מנה בכל הכוח, היא פגעה בילד בכל הכוח, היא שברה לילד את הלב, את הנפש, בכל הכוח, ואז שהיא רצתה כאילו לעשות עצמה טובה, היא עשתה את זה בחולשה. נו, בסדר, יהיה בסדר, יום אחד, יאללה. זה לגמור את הילד. זה לגמור את הנפש של הילד. רבי נחמן מלמד אותנו רק ב... מתוך האלף, בית, גימל, רק באלף. מלמד אותנו קוביית חיים. לא משנה כמה אתה חכם, אוריאל אהוב שלי. תלוש, לא משנה כמה אתה גאון, כמה אתה מבין. ההפך, אם עומד מולך קטן ממך, פחות מבין ממך, פחות מבין בשכל, בדעת, אין לו בינה כמו שלך, אין לו חוכמה, אין לו ניסיון כמו שלך. אל תתנסה עליו. אל תבוא לדרוך עליו, אלא תבין בגלל שהוא קטן ממך, תרים אותו, תאיר לו את האור. למה אם אתה תבוא אליו בגדול, אתה תסנבר את הילד, אתה תסנבר אותו, אתה תעשה אותו עיוור. כי עדיין אם הוא בחושך, עדיין הוא רואה, אבל אם תסנבר אותו, אתה תעבר אותו. לכן אומר רבנו הקדוש, כותב בתורה למד חד וליקוטי מוהר"ן. אומר, מי זה אצל הקדוש ברוך הוא חכם וגדול באמת? אומר, זה שהולך ומקטין את עצמו.
על כן מוכרח הגדול להוריד ולהכניע. תוריד מעצמך, תוריד, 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 תוריד. לפעמים אני רואה, לצערי, שרבנים מדברים עם בחורים. והוא מדבר איתו בכזו שפה, כאילו, הוא לא יבין אותך. הוא לא בדרגה להבין אותך. הוא לא ברמה להבין אותך. הוא עכשיו אתה מדבר איתו לטינית. הוא לא מבין מה אתה אומר. יש לך הזדמנות עכשיו לתפוס אותו. יש לך הזדמנות עכשיו להציל אותו, להוציא אותו. אם אתה דבר איתו ברמה הזאת של הגבוהה, גבוהה, שומע, חז"ל כתבו בהלכה בשולחן ערוך, וזה. עזוב שולחן ערוך, עזוב עכשיו חז"ל אמרו, עזוב לפי הזוהר מלכויו, עזוב, עזוב את זה, עזוב את זה. דבר איתו אחי, כפרה עליך בשפה, דבר איתו אחי, אתה יודע, לפי התורה כפרה עליך, אתה יודע, דבר איתו בפושטיות, בפשוט, בלמטה. חבק אותו, נשק אותו. תגיד לו, כפר עליך, תראה איזה יפה אתה. אתה, אם אתה טיפה, אתה טיפה עושה צעד, אתה לא יודע איפה אתה תהיה. מה, והשם אוהב אותי בכל זאת רבנו? מה זה, תקשיב? קודם כל, תדע לך, השם אוהב את כל עם ישראל. שתיים, השם לא אוהב שאנחנו עושים עבירות ועוונות. אבל תחזור בתשובה, לאט לאט, תראה להשם, לך דבר אליו, לך תתבודד, רבה, הוא יסלח לי, מה זה, כפר עליך אם אתה בא בהכנעה להשם? אתה בא, אתה מתוודא, ואתה מתחרט, ואתה מצטער, ואתה אומר, רבה, אני לא אעשה את זה יותר. הקדוש ברוך הוא גם על חטאים שאתה חושב שאין מכילה מוכל. רבי נחמן מביא, שיש תשובה על הכל בעולם, ואוי, למי שסוגר דלתות התשובה לישראל. מה, עשת את זה? אם לא תעשה תיקון כזה, אתה גמור. מה זה שטויות אלה? התיקון לכל העבירות בעולם זה תשובה. תשובה. תן לו חיבוק. נשק אותו. השם חכה לך, שובו בנים שובבים. אבל רבנו, עשיתי ככה וככה, הייתי אצל איזה רב, אמר לי, וואי, יש עליך קליפות. יו. מה, ככה אמר לך? כן, ו... וואלה, נבהלתי, ואתה ממשיך מהעבירה? בטח שאני ממשיך. מה אני הבנתי שאם אני לא... אין שום דבר לעזור לי, אז לפחות אני אענה בעולם הזה, וזהו. לא, זה לא נכון. מה אמרתי לו? כפרה עליך עשת עבירה? חייבת להשם. עכשיו באת לפה? עכשיו תחזור בתשובה, השם אוהב אותך, השם רוצה אותך. מה, ואין לי קליפות עליי. מי שאמר לך שיש לך קליפות הוא קליפה, עזוב אותך. מעניינו פה, מה אנחנו מעניינו, ירקנים, קליפות, מקלפי תפוחים. עוד מה תגיד לי שאתה גם סוחט רימונים. די. אז יש לי תשובה רבנו, בטח שיש לך תשובה. מה, והשם יקבל אותך? בטח שהוא יקבל אותך. מה, והשם אוהב אותי? בטח שהוא אוהב אותך. הוא רק לא אוהב אותך איפה שאתה נמצא, הוא יאהב אותך עוד שנייה אם תחזור אליו. כן, הוא יקבל, בטח שהוא יקבל. בטוח, 100%. רבן אותם, מבטיח לי מילה שלך, מה זה מילה שלי? בוא נפתח ספר תורה, בוא, ספר תורה, אני אראה לך איפה גדול. אז אני לא קליפה, לא מי שאמר הוא קליפה. ואני, יש לי תיקון, אתה כבר מתוקן. איך אתה יודע? זה שבאת לרצות לחזור בתשובה, יש לך תיקון. אתה כבר בתיקון, רק תשלים אותו. בטוח, 100%. רבן נותן חיבוק, מה החיבוק? 4 דקות רצוף חבק אותך. אתה לא פנס. הרי מה זה כל שיעור תורה? האחים פה, האחות הצדיקה שהזמינו אותי לכאן היום, המשפחה שהזמינו אותי לכאן היום, מה הם עשו פה? מה? הם לא ביקשו ממני לבוא את פרוז'קטור לנערי, אני איזה פרוז'קטור? תן לנו פנס קטן, אנחנו בחושך. תן, תאיר לנו משהו, תן לנו איזה אור בשיעור, משהו להאיר לנו דרך. אין יותר להאיר את הדרך מהשיעור הזה. אין יותר הארת דרך מהשיעור הזה. שים לו פנס, הרי... אדם נוסע בכביש. אם היה לו פנס ממול, הוא לא היה רואה לנו נוסע. מה שאתם אומרים לנו? פנס מעל. שים לי פנס מעליי. שאני אראה את הדרך. אל תבוא לי עם פנס מולי, צנבר לי את הדרך. זה מה שאומר רבי נחמן. אומר לפעמים, אורו של הצדיק גדול מאוד מאוד. אתה בא לדבר עם הבן שלך, איפה אתה? ואתה גדול ממנו מאוד מאוד. מה אתה משפיל ילד?
אתה בלי כיפה, פויה, אלוקים לא אוהב אותך, איזה גועל נפש, אתה ואלוקים ברוגז. מה אתה מסכסך בינו לבין השם? מה אתה מפגר עם תעודות? אתה יש לך BA בדפקטיות. אתה צריך אשפוז יום. אתה חייב את זה של השוטרים, של החשמל, של הטייזר הזה. צריך חשמל אותך, את השפתיים לחשמל לך. אז מה, מה, זה לא נכון? צריך להיות עם כיפה, הלכה, 400, אתה לא יודע להגיד את ההלכה כמו שהיא. לא ילך אדם, אבל זה ילד! אז מה להגיד לו? רוצה למד אותו, בלי כיפה שלא ילך. מה, אנחנו יאיר לפיד? אתה צודק, אנחנו לא קושקוש. מה זה חודש אלול? שבזכות חודש אלול אין לפיד ואין ליברמן. אתה צודק! אבל הוא ילד! אז איך להגיד לו? אני רוצה שהוא עם כיפה! תגיד לו צדיק, איך קוראים לילד? אה? איך קוראים לו? עידן, עידן בוא לפה. עידן כפרה עליך, אבא. אתה יודע שאבא אוהב אותך, כן. אתה יודע כמה אלוקים אוהב אותך, כן. ונכון שלא חסר לך כלום, נכון, אבא. נכון שיש לך כל חיים של אבא, נכון. ונכון שאנחנו בריאים, נכון. ונכון שהשם אוהב אותנו, כן. ומי תמיד מעלינו שומר? בורא עולם. אז למה כפרה עליך, הכיפה? הכיפה לא על הראש שלך, כן. נפלה לך מהראש, אבא? כן, אבא, נפלה לי, לא שמתי לב. כפרה עליך, תשים לב, כי כל השמירה, כל מה שיש לנו, כל מה שהשם נותן לנו, זה בזכות שאנחנו יודעים שיש, אין עוד מלבדו. מלא כל הארץ כבודו. אל תתוק חיים של אבא. שים כי, אבא לא, נפלה לי הכיפה. וכל פעם שתיפול לו הכיפה, ראשון נשים. למה? אבא לימד אותי מה הערך של הכיפה. אבא יודע שאני צדיק, אתה צדיק. צדיק הולך בלי כיפה? בבסל בלי כיפה? הרב עובדיה בלי כיפה? כולם, ואתה כצדיק הפרה, אתה אומר הרב עובדיה קטן אתה. לא עובדים לך בלי כיפה. אתה רוצה להיות מבלי כיפה? בוא תראה אנשים בלי כיפה. הם צדיקים? לא אבא. נו, ואתה צדיק חיים שלי. נכון שנפלה לך כיפה? כן, כן, אבא, נפלה. הילד ישים כיפה. מה רצת להשיג? תוצאה של מה? שיהיה לו כיפה? הנה, תוצאה. אתה יודע איך מגיעים לתוצאה על ידי המעשה. מה המעשה? הגשה. אדם בלה. נו, איך זה נקרא? המסעדות של הצרפתים האלה, הגורמה הזה. בצלחת יש לו 14 עלים, יש לו את ה... גורמה. אתה בקיא כפרה עליך, אה? גורמה, קושקוש, נכון, גורמה, ואז יש לו את הרוטב הזה של המרוח כזה בצורת שליח צבעוני. ואז מביאים לו את הסטייק הקטן הזה, הפילה! זה אתה... אנחנו, השתבח שמולד. זה אצלנו מנת פתיחה. אצלם זה מנה אחרונה עיקרית. אני אומר לעצמי, מה, למה? ופתאום בא לו איזה מלצר, עושה לו ככה עם היין. שם לו את הסינר ו... ואז שהוא מוציא, הוא כזה מגלגל את הבקבוק הזה, שלא ייפול לטיפה, עושה לו בונג'ורו, ברוברו, והוא כזה, $5,000. אני אומר, על מה? איך זה יין צרפתי משהו? מה יש במשהו הזה? ומה? 5,000, על מה? אמר לי, מישהו דע לך, הם לא משלמים על היין ולא משלמים על הסטייק. הם משלמים על ההגשה. הוא אוהב את זה שעומד ליד, אומר לו, עוד כוס יין צדיק שלי, בבקשה. זה לא תנועות של צ'אק נוריס. של יפמן. עוד שנייה עושה לו איצ'ני סנצ'י. חגורה שחורה לשפיכת יין. אנשים אוהבים הגשה. לכן, הארי האהובים שלי, כל החיים זה גישה. כל החיים זה גישה לגשת נכון. אתמול נתקלתי בשוטר, אני לא יכול להזכיר את השם שלו. הבן שלי הוציא רישיון לפני שבוע. ואני הנהג המלווה שלו. עכשיו אפשר להגיד שהוא הנהג שלי.
אבל עם הקצב שהוא נוסע באוטו, אני הנהג המלווה שלו, תאמינו לי. כל דבר שיש לנסוע, הוא רוצה לנהוג, ואני יושב לידו, אבל כשאני צריך שהוא ינהג לי, הוא נוסע, הוא הולך, הוא דבר שמולד. אתמול בן פורת יוסף, נוסע לאט, נוסע, נוסע, פתאום עובר שוטר. אחרי מחמורת. היינו בדרך לחצת ספר תורה באזור. מסתכל עליי, נסתכל עליו, מסתכל עליו, נסתכל עליו, הוא עושה לי חגורה, אני אומר לו, הנה יש. אומר לי, מאחורה, הבן שלי ליד, היה לא חגור. אמרתי לו, סליחה, הוא שם חגורה. אומר לי, הבנתי, תעצור בצד. אני בדרך להכנסת ספר תורה באזור. יש לי עוד חופה בפתח תקווה, ויש לי עוד שיעור במעיין הבירה בחולון. למה גפה מעליך? טוב, מת השם. כן. מסתכל על הילד, אומר לו, יש לך רישיון? אומר לו, ברור. תן לי אותו. נותן לו. כמה זמן יש לך? אומר לו, שבוע. יפה. ואתה, יש לך רישיון? אני אומר לו, כן. תן לי אותו, קח אותו. אתה יודע שעברת עבירה, אומר לבן שלי. אז הבן שלי אומר לו, מה עשיתי? אומר, הוא מאחורה בלי חגורה. אומר לו, אתה צודק, מכילה. טוב, תמתין לדוח. רק לפני שבוע קיבל רישיון מסכן האלה. שאלתי אותו, אני יכול לצאת אליך? אמר לי, לא. טוב, לאחר כמה שניות, הוא עושה לי מה, בוא, באתי. אומר לי, בן כמה זה שמאחורה? אמרתי לו, 14. מה השם שלו? אמרתי לו, ליד. לקח, עשה על המסוף, אמר לי, טוב, תמתי, אני כותב לך. אמרתי לו, תקשיב, פלוני, חיים שלי, תקשיב כפרה עליך. אתה צודק, מגיע לו דוח. אבל לא מגיע לו דוח, מגיע לי דוח. אני לא בסדר. אני שכחתי להגיד ילד לחגור, כי רק יצאנו עכשיו מאולגה מהבית. עברו שתי, אני מתבקש, אומר לי, אתה יודע שרוב התאונות במדינת ישראל זה נהגים חדשים וצעירים? אמרתי לו, אני יודע. ואתה יודע שרוב הילדים שמתים באוטו הם אלה שמאחורה לא חגורים? אמרתי לו, אני יודע. הוא אומר, ומה נראה לך שאני נהנה לתת לו דוח? אבל הוא יקבל, הוא ילמד. 5 דקות עמדתי איתו, אמרתי לו, דיברתי איתו, ריקחתי אותו. אמרתי לו, חיים שלי, אתה צודק. זה לא בסדר, אתה דואג לנו. אבל כפר עליך, תחשוב שהיית במקומו, שבוע רישיון, הוא נהג בסדר, הוא נהג, הוא בתור נהג לא עשה עבירת תנועה, והיה עם זה, והיה עם חגורה, וכפר עליך. חיים שלי, פלוני. כפר עליך, אני, תן לי דוח, אל תתן לי, אל תבאס אותו, אל תשבור לו את הרוח. היינו גם אנחנו בגיל הזה, חיים שלי. אני, אין, אתה יודע כמה שוטרים, כמה, אני אוהב את כולם, אתה יודע כמה, אתה יכול לברר, ואז הוא הסתכל עליי, אמר לי כמה מילים, אמרתי לו כמה מילים, ואז אמר לי ככה וככה, אני לא ככה וככה, ואני אמרתי לו ככה וככה, אמרתי לו, טוב, חיים שלי, נכנסתי לאוטו, הוא יצא מאוטו אחרי 10 שניות. החלפנו, אני וילד נהיגה, כי הוא נוסע על 80 בכביש הרוב, ואני 80, זה רק הילוך ראשון שלי. צריך להגיע לכמה יעדים היום. אמרתי, בוא נתחלף כפרה עליך. הוא בא ואמר, אתה יודע שעברת עבירה, נכון? כן. אתה יודע שזה לא נקרא נהג טוב, למרות שאתה חושב שנהג טוב. כי נהג טוב דואג שכולם חגורים. אמר לו, נכון. אמר לו, קח סע בזהירות. אל תעשה את זה יותר. נתתי לו חיבוק. נשקתי את השוטר ואמרתי, יודע לך, אני שמח שיש עוד אנשים עם לב ואוזן להקשיב כמוך. אבל אתה יודע למה? אני דיברתי איתו יפה. אני לא אמרתי לו, יהיה לך למחלות, יהיה לך לתרופות, שם ייקח אותך, יבוא לילדים שלך. לא. דיברתי איתו יפה. הוא ראה שיש פה מישהו שיש לו גישה יפה. יכול להיות שאני נתן את הדוח בכל זאת. אבל היה זוכר לי שיש פה עוד אנשים בעולם. ואנשים בעולם, זה מי שנותן לך פנס, לא פרושקטור. זה מי שמבין אותך, מדבר בשפה שלך. זה תכלית העולם. זה תכלית כל העולם. נהריה. אחרי השיעור הזה אני לא רוצה ממכם הרבה. אני רוצה שכל אחד ייקח איתו משהו קטן מהקובייה פה. תדברו לאנשים בגובה העיניים. תבואו לאנשים מלמטה. תבואו לאנשים, לא משנה כמה גדולים אתם, אתה רוצה שיקבלו ממך? אתה רוצה שלא ימותו ממך? אתה רוצה שיכבדו אותך? אתה רוצה שהם...
להעיר למישהו? אתה רוצה להראות לו דרך? תבוא לו מלמטה. תבוא לו בהבנה שלו. תבוא לו בשפה שלו. אתם יודעים כמה בנות יושבות אצלי בשיעור? שהבנות האלה, רגע אחרי השיעור שלי, הולכות לקפה עם בחורים וידידים, ולהשם ירחם לאן הן לא הולכות והולכים. ואם אני אדבר עליהם מהשפה התורנית הגבוהה, אור החיים הקדוש על פרשת השבוע, פרשת שופטים, שופטים ושוטרים, שוטרים ושופטים ושופטים ושוטרים, והשם ישפוט אותך, יא שוטרת. זה מתאים לזה שהבחורים פה, השתבח שמו לעד, השחור לבן. כשאתה בא ללמד עכשיו אלו מציאות, סימנים, יושב לך בחור עם אנדר ארמור, כובע ש... כפכפים של הוויאנס, יש לו קעקוע חיר חינה על היד, של איזה טביעת אצבע של סבתא שלא קיימת. עכשיו דבר, מה אתה? הוא יצא לך מהשיעור, הוא לא יבין מה אתה מדבר איתו, ישעמם לו, הוא יתחיל לשחק, הוא יעלה סטטוסים באייפון שלו. לכן אומר רבי נחמן, אתה רוצה להביא אור גדול, זה שאתה עומד מול אור גדול מולך. אבל שאתה עומד מול אדם קטן ממך, תוריד את התוריד, תוריד, תוריד את עצמך. תוריד ממך, כדי שהוא יקבל ממך. כי מה המטרה של הגדול על הקטן? להגדיל אותו, להעיר לו, להרים אותו. זה המטרה? כן. אז תקטין את עצמך. כל דבר בעולם, תלמדו, שאדם מקטין מעצמו, הוא מגדיל אחרים, ובזה הוא מגדיל את עצמו יותר. תזכרו. אין מעלה יותר גדולה מאדם שמפשיט את עצמו. מקטין את עצמו. אני כלום. גם כשאתה יושב לידו, כיף לך. יש כאלה, אתה יושב לידם, הוא יודע הכל. מה, שומע? כן, מה, ברור, מה, מה זה, זה, אתה לא, אתה... עכשיו, אתה גם אומר משהו, לא, לא, זה לא ככה, זה לא ככה, אתה לא הבנת את זה נכון, אני אסביר לך את זה, אני. בואי נה, אתה יומיים בתורה, אתה רוצה להסביר לי? אתה עם מוצץ עדיין שכתוב עליו, בראשית ברע. אתה רוצה לתת לי עכשיו פירושים, יא גאוותן שרוח. אבל שאתה יושב מול אדם גדול, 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 ומה אומר לך? ככה כתוב שם? כן. וואלה, לא ידעתי. איזה חידוש, אתה מגלה כמה הוא גדול, איך אומר? וזה בחינת במקום גדולתו, שמענו מוצאין אן ותנותו. מתי אני יודע שהאדם הזה גדול? כמה שיותר ענב. כי ככל שיותר ענב, ככה אני מגלה כמה הוא גדול. כי מי שיודע, לא מראה שהוא יודע. ומי שמראה שהוא יודע, הוא לא יודע כלום. לכן, שאישה באה הביתה רוצה לדבר איתך, אני יודע מה אתה הולך להגיד לי. אז אין מה לדבר, אין מה לדבר, אני יודע מה אתה הולך להגיד לי. הוא כבר יודע הכל. הכל, ואז מה, מאבד הכל. אבל גבר טוב, מה נשמה תאורה, מה תגידי לי, אתה יודע מה אני בא להגיד לך? האמת לא חיים שלי, תחדשי לי, מה את בא להגיד? רק תגידי לי משהו טוב כפרה עלייך. יש כבר חשק לדבר. לפעמים גבר בא לאשתו, אל תשאלי, עשיתי תמונת דרכים. אמרתי לך, אתה נוסע לא נכון, אתה לא מעוטט, אתה לא יודע להשתלב. מה יש לי עם השלך? מה יש לך? תקשיבי רגע. מה תקשיב? הפרמיה של הביטוח, וזה על שמי. רגע. לא, לא רוצה לשמוע אותך. אתה נהג, אתה לא נהג. צריך לשלול לך את הרישיון. הלוואי שיקחו לך את הרישיון. הלוואי שיקחו אותך ממני כבר, אמן. תקשיבי רגע. אין מה להקשיב. רגע. נו, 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 מה אתה רוצה להגיד? עשיתי תאונה, מישהו נכנס בי, הייתי בכלל בחנייה, מה את רוצה? טוב, זה פעם בקורה, נו, אז במקרה הזה, אין כבר חשק לדבר איתם. אין לך חשק לראות אותם.
אומרת לך באותו יום גם אני תובלת, אתה אומר לה, הלוואי תתבלי בחומצת מלח. מה קרה לך? למה? איך את ניגשת אליי? מה נסמרטוט? ככה ניגשים. אז את אין לך עבירות תנועה, ולי יש כבר 8. אז תרימי אותי, אז תסבירי לי, אז תגידי לי את הנשמה של שום אחר. תגידי לי משהו שישמח אותי. משהו, אני יודע משהו, לא. שם לך פרוז'קטור, עושה אותך עיוור, מסנברת אותך, בא לך למות, אתה לא רואה כלום. תני לי פנס. תני לי פנס. זה רבנו הקדוש. רבי נחמן מברסלב הקדוש. ככה הוא מביא לנו. כדי שאדם ידע שכל חייו תלויים בגישה שלו. הכל תלוי בהגשה ובגישה. הכל תלוי אפילו במלצר, איך הוא יגיש לך. יכול להיות הסטייק הכי טעים בעולם, אבל ההגשה, הגשה, הגשה, דע לך, הגשה, איזה עוד חסר בה? רש, אומרים רבותינו. מה יש ברש? הרגשה. לפי ההגשה, ככה הרגשה. נכון, צדיק שלי. לפי ה... תכניס למילה הגשה רש, מה יוצא לך ההרגשה? אתה תרגיש לפי ההגשה. גבר שלא ניגשים לו יפה, אין לו כבר רגש. אין לו הרגשה. הוא כבר לא רוצה להרגיש אותה. למה? איך את תגש? איך ניגשת אליי? אתה רוצה לגרום להרגשה טובה? הגשה. גישה. כמעט 3 מיליארד נוצרים יש בעולם. כמעט 3 מיליארד. מאמינים בתורה החדשה של ישו. אתם יודעים מי זה הישו? תנא אלוקי. תנא אלוקי. רשב"י זה תנא. ישו היה תנא. מחיה מתים. 9 רוצים. חסר קדושה? חסר מניין? מה חסר? לא הבנתי מה. אתה דילגת יש מרמה? חסר כמה? 9? דרך תרים רגע מישהו מקומי מהבית העלמינך. היו תנאים, היו הולכים לבית העלמין, מקימים מת כדי שישלים מניין. אחרי שסיימו, מחזירים אותו לקבר. זה היה דרגתו של ישו הנוצרי. איך הוא הפך להיות נוצרי? דחו אותו יותר מדי. מי שמכיר את הגמרא בסנהדרין, לא כגחזי שדחפו לאלישע, ולא כיהושע בן פרחיה שדחפו לישו הנוצרי. כמה אפשר לדחות? צריך לדעת לקרב. כמה אפשר להניש? צריך לדעת להפסיק. כמה אפשר לענות? צריך לדעת לעצור. כמה אפשר להשפיל? די, מספיק. יש גישה לחיים. ואם נלמד את הגישה הזו, תן לנו הרגשה הרבה יותר טובה בחיים שלנו. והלוואי שהשיעור הזה למדנו בו. למדנו לגשת נכון לאנשים. לדעת להוריד מעצמך ואת עצמך כדי להרים אחרים. ובזה תרים את עצמך עוד יותר לגבהים. והלוואי שהשיעור הזה יטיב איתנו ועם הנפטרים. ובמיוחד שהשיעור הזה כולו מוקדש היום. לעילוי נשמת יצחק איציק דן בן לינדה ומסעוד שהתבדו לחיים ארוכים. רבי אברהם, המצלמה הראשית לא עובדת. קהל קדוש, אני מקווה שהתחזקנו בשיעור הזה. אני מאוד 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 מקווה שהשיעור הזה חיזק את כולנו. ואני מקווה שמהשיעור הזה נצא מחוזקים כולנו בלגשת ולהגיש ולהנגיש דברים נכון אחד לשני. ולהיות הרבה יותר מתורבתים, הרבה יותר מוסריים, הרבה יותר ערכיים והרבה יותר אנושיים ויהודיים.
כדי שנוכל להגדיל אחד את השני, ונוכל להרבות אהבה ותורה ויהדות, ואחווה, שלום ורעות. ואת זה עושים על ידי הגשה שמגישים נכון אחד לשני, שמקטינים את עצמנו למען להרים אחרים, להיות גדולים, רמים ונישאים אפילו מעלינו. זה המהלך הגדולה של היהדות, להיות משה ויהושע, לעשות את העוזר שלך ואת מי שלידך גדול מעצמך. ובעצם זה מה שעושה אותך גדול יותר מכל אחד אחר בעולם, שאתה מגדיל אחרים, שאתה ניגש יפה, שאתה מגיש יפה. זה סודה של היהדות. זה סוד להיות אדם מצליח. זה סוד להיות יהודי צדיק. לדעת לרדת אל העם. איך אומרים בחוץ? דרוויש, עמך. רק כאלה יכולים להרים אחרים. אני מודה למזמיני הערב והשיעור. אני מקווה שהשיעור היה מחזק ופוגע. ואני מאמין שיצחק דהן היה כזה שיודע לגשת לאנשים. אני מקווה, כמו שאמרתי בתחילה, שפגעתי בול לגבי האדם. אני מודה לכם שהייתם, שמעתם. אני מכאן לעוד מקרה, ממש דומה בצער. פה יצחק נלחם במחלה הארורה ונפטר לפני 11 חודש. אני נוסע מכאן לקצה השני של מדינת ישראל, לאופקים. 3 שעות נסיעה. כי היום שמה זה לא 11 חודש, זה חודש של חנוך טלקר, שעצר באמצע הכביש לעזור למישהו שנתקע בדרך ונדרס למוות בזמן שהוא מקיים מצוות חסד. שלוחי מצווה אינן נזוקין, דיברנו על זה כבר בשיעור בארוכות. אז אני מכאן לשם, תברכו אותי ותאחלו לי בהצלחה. תודה אהובים שלי, שנוכל לחזק את המשפחה הכואבת והשבורה. 5 ילדים ואישה אלמנה שבוכה ולא מבינה איך זוגיות כזו מושלמת, איך היא נשארה פתאום בודדה. שם יהיה בעזרנו לחזק את המשפחה, את האלמנה ואת היתומים. ואני מודה לכם על הברכות והאיחולים. ברוכים תהיו אהובים שלי, נהריה. תודה שנשארתם ושמעתם אותי. השם יהיה עמכם מעתה ועד עולם. אמן ואמן. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לעילוי נשמת, לרפואת, לכל מטרה, פה בנהריה או בכל מקום שצופה בבית בשיעור הזה, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, יכול להזמין במספר 052-977-1033, בין להשכרה, בין לעילוי נשמת, בין להצלחה, לכל דבר ודבר אפשר להזמין שיעור תורה ב-052-977-1033. מי שרוצה בעזרת השם לרכוש את הספר האמא והבן עם הסיפור האמא והעין לילדים והורים, יכול לבוא איתי לרכב. ברוכים תהיו, קהל קדוש. תודה לאחות היקרה שהזמינה, לאחים, למשפחה, כל משפחה דן. ברוכים תהיו בכל הברכות, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד. וזה, וזה הספר, הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה